זנות, סחר בנשים, אלימות, ולצד זה שיקום, תקווה ואפשרות לצאת לחיים החדשים. כל זה יש בסרט שעליו אני הולך לדבר היום. זה סרט על תחנה מרכזית הישנה, על החוקים שנוצרו שם, על החושך, על האלימות שקורית שם, וגם כן על נקודת האור קטנה, אי של תקווה, על מקלט לנשים שעבדו בזנות. אחר שפרסמתי סרטון ביקורת על סרט פרח, פנה אליי בן אדם בשם אילן אזולאי, והוא ביקש שאני אצפה בסרט שלו, ואני אתן את החוות דעת שלי, את הביקורת על הסרט הזה. ואני כבר מההתחלה העברתי לו שאני אצפה בסרט ואני אעשה עליו לא סתם חוות דעת, אלא סרטון מלא, סרטון ביקורת בדיוק כמו שאני עשיתי על סרט פרח. מה שיצא מהביקורת שלי זה מה שיהיה. ואפילו אם היא תהיה לא טובה בשבילו, אז זה מה שיהיה. אילן חייך ואמר בפשטות, יבגני, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. איך שאתה רואה לנכון, ככה תעשה סרטון שלך. בניגוד לסרט פרח, שאני כבר ביקרתי אותו ויש את הסרטון עליו בערוץ היוטיוב שלי, ששם, לפי הרגשה שלי ולפי דעתי, הסרט כולו היה ניצול של מצב הפגיע של המצולמים, תיעוד של שימוש של סמים קשים וצילום של המחשבות אנשים תחת השפעת הסם, בלי תקווה, בלי עזרה ובלי עבודה קולנועית משמעותית. גילוי נאות ולהיות הוגן כלפי הסרט פרח והבמאית, אני במקרה נפגשתי עם אילין בתחנה מרכזית הישנה וגם דיברתי איתה, בחורה מקסימה, בחורה חכמה, פשוט שנמצאת במצב מאוד קשה, אני יודע מה זה התמכרות ואיך קשה לצאת משם. אני דיברתי איתה ואני שאלתי אותה מה היא בעצמה חושבת על הסרט שהיא הצטלמה בו. היא אמרה לי שהסרט סך הכל היה בסדר, היו שם קטעים שהיא לא הייתה רוצה שיצולמו, אבל בסך הכל היא מרוצה מהסרט, וגם כן הדגישה שמי שצילם את הסרט הם נמצאים בקשר איתם, שהם עוזרים לה, ואפילו שיש לה דירה באזור בזכותם. גם לאחר שיחה הזאת, כל הביקורת על הסרט שלי לא השתנתה לחלוטין. הסרט שעליו אני מדבר היום הוא אחר לגמרי, ושם של הסרט, הגטו הקדוש. גם כן, אני מאוד התחברתי לסרט הזה באופן אישי, בגלל שהסרט צולם בדיוק באותה תקופה כשאני הייתי בעצמי מכור, נרקומן ודי רחוב, בדיוק בתחנה המרכזית הישנה, וכל הדמויות שמופיעות בסרט, גם כדמויות מרכזיות וגם כדמויות משניות, אני מכיר את כולם בפנים, את חלקם הגדול אני מכיר באופן אישי, וגם התחנה הישנה הייתה נראית בדיוק אותו דבר כמו שהיא נתפסה אצלי בזיכרונות, זאת אומרת, הזיכרונות שלי על תחנה תואמו בדיוק למה שראיתי בסרט הזה. היום התחנה עברה איזשהו שיפוץ, שם כל הזמן בונים וסוסים חניות, והיא נראית אחרת, ובעוד 10 שנים היא תראה לגמרי אחרת. הסרט מספר על נשים שעובדות בזנות, על התמודדות שלהם יומיומית, על הקשיים שלהם הנוראים שהם עוברים בתוך המעגל הקשה הזה, אלימות, התמכרות לסמים קשים. הסרט הוא מתרכז ב4 דמויות מרכזיות, וגם בו זמנית הוא מראה את כל החיים של תחנה היומיומיים. הדמות הראשונה זאת אולגה, שהיא נגררה לזנות על ידי קומבינציה, כמו שהייתה נהוגה באותם שנים, של סחר בנשים. בסרט מראים איך הכניסו אותה לזנות בכוח, את החיים הקשים היא מספרת, אחרי זה שעברה זוגיות עם גבר מאוד אלים, סבלה מהתמכרות, ומראים את כל ההתמודדות שלה עם החיים הקשים. הבן זוג שלי, יש לי מצב איתו מאוד קשה. הוא לקח כדורים ואמרתי, זה הגבול האדום שאתה לא עובר, תביא לי את המפתח של הדירה, ואני רוצה שתלך, אתה לא תישאר פה. הוא אמר שישבור לי את השיניים והאף, ויוציא לי את העיניים. לא. שפה רוצה למרד. מה זה צריך להיות? מה זאת אומרת, מה זה צריך להיות? לא, אני צריכה לדבר איתה. בן זוג שלו. לא, אז מה? אשתי. אז מה? אני צריך להיות פה איתה. לא. למה לא? כי כשאני מייצגת זה מישהו בן אדם מהסיוע זר. המשפטי... לא מתאים לי, קום. מה שמך?
קומי, קומי. סליחה? קומי. אני לא קמה ולא הולכת, ואתה לא תעשה לה הצגות אצל עורך הדין שלי. אבל אני הבעת בן זוג שלך ולא רוצה שאני אהיה פה. כן. וזה בן אדם זר פה. זה משרד שלה, זכותה. מה השם? אני מצטער. מה השמך? בקר עוד כמה דקות, בסדר? תודה. יש מצב במחלקה? והגיע הזמן להוציא? מה? מרגישה מאוימת ו... זה נורא. דמות שנייה, אני בטוח שכולכם מכירים אותה, וזאת יאנה, אימא של אילין, אימא של פרח. כולכם מכירים, אבל בסרט הזה רואים שהיא נמצאת במצב אחר לחלוטין. בתקופה הזאת שהסרט צולם, היא הייתה מין בעלייה כזאת, היא הייתה מין בדרך לשיקום. ההתנהלות שלה הייתה לגמרי אחרת, והיא ניסתה בעצמה לעזור לאנשים אחרים. אתם תראו בסרט הזה ממש אור של תקווה מיאנה ואיך שהיא הייתה בתוך הסרט הזה, ואתם תראו שיחות עמוקות ומורכבות, מה שעובר על יאנה בסרט הזה. דבר איתי. מה לי קשה, לי כואב, לי נורא לי. אבל תראי, גם לי היה יותר גרוע מזה, סתכלי. היא פועלת בתוך המקלט לנשים שעובדות בזנות, היא עוזרת שם בתור פעילה, ובו זמנית עוברת בעצמה משברים קשים עם הילדים ועם הרשויות, עם המדינה, ובסרט רואים את המאבק שלה על החיים. I have days that I don't eat. I don't care not to eat 3 days, but I cannot leave baby for months without food. דמות השלישית והמרכזית לדעתי הוא דייב, זה בחור אמריקאי שהגיע מארצות הברית, הוא עבר החיים מאוד קשים וילדות מאוד מורכבת עם אלימות ועם רקע של התמכרות במשפחה. סיפור נוראי, אתם תחשפו עליו בסרט, ובסופו של דבר הוא בנס יחיד מכל המשפחה שלו, הצליח לצאת מהתמכרות, הצליח לצאת לחיים נורמטיביים, וקיבל החלטה בחיים להיות בפעילות חברתית ולעזור לנשים העובדות בזנות. הוא מגיע לישראל והוא פותח מקלט. באותה תקופה שהוא עשה את זה, זה היה ב-2011, זה היה מקלט הראשון לנשים בזנות. זה היה המקום איפה שהוא העניק לנשים שעובדות בזנות לינה, אוכל, מקלחת, ביגוד ואפילו עזרה רפואית ראשונה. וסרט סביב המקום הזה, דמות של דייב היא מרכזית והחשובה. You're going to have to be strong for a minute. I run a ministry here in Tel Aviv. It's called the Door of Hope. The message of this place is, I love you, but not what you do. And if you never change, I'll always love you. It stirred up everything in me from my past. Plus, I'm bearing the pain of the girls that I'm helping. You want to be the savior. ודמות הרביעית היא אוהד. אוהד זה בחור שגם כן הוא עבר ילדות קשה, הגיע לעבריינות, לפשע, להיות ממש מעורב בפשע רציני, והיה קשור לכל מיני פשעים, סחר בסמים, סחר בנשים, היה עבריין מאוד רציני. במין סליחה שלו לעולם הוא עבר תהליך והתחיל להיות פעיל בתוך המקלט הזה ביחד עם דייב, התחיל לעזור לנשים בזנות, שינה את החיים, התחתן. בסרט הוא גם מספר את הסיפור שלו ואת הקשר שלו למקום הזה, למקלט הזה, בתחנה המרכזית הישנה. כשאתה מתעסק ברמה כזאת, אתה צריך להיות אכזר. מצפון תמיד היה לי. אתה משתיק אותה. ושם מתנהלת, למעשה, מחירה פומבית. Personally, it's very, very hard for me to forgive myself of doing that. But it's a procedure, you know, it's a process. מאוד התחברתי לדמות שלו, כי אני בדיוק כמוהו בגיל צעיר,
נגררתי לעבריינות, נגררתי לפשע רחוב, ועברתי תהליכים דומים, שפשוט אני אחרי זה גם עברתי להתמכרות מאוד קשה בהזרקות, ולהיות דר רחוב ולגור כבר בתחנה, אז הוא לא נפל לסמים ממש קשה, הוא הצליח להיגמל לפני שהוא התרסק לסמים, אבל גם ההתחלה של החיים הצעירים בתוך הפשע, זה הגורם המרכזי להתרסקות אחר כך, אז אני מאוד התחברתי עם הדמות הזאת. הסרט מספר על 4 דמויות המרכזיות האלה, הוא מראה ממש תמונה כוללת של החיים שלהם. הוא מתחיל מהילדות שלהם, מראה עד כמה הילדות שלהם הייתה מורכבת, שזה בעצם, אני רואה פה מין איזשהו פאטרן, שהילדות הקשה, ויחס עם ההורים וכל מה שקורה בילדות מאוד חזק משפיע על מה שקורה איתנו בהמשך. פה ב4 דמויות האלה אנחנו מתחילים לראות את הסיפורים מהילדות הקשה, איך הם מתבגרים, את הנפילה שלהם. כל אחד היה במקום אחר מהם בעולם הזה, אבל בסופו של דבר 4 דמויות האלה מתרכזים בנקודה אחת, בסרט של גטו הקדוש של אילן אזורי, בתוך התחנה הישנה, סביב דמות הרכזית שזה דייב במקלט לנשים שעבדות בזנות, ומשם התחילה כל התהילה של הסרט. הסרט הזה הוא קשה מאוד והוא לא מתפשר. הוא מראה את החיים הקשים והזוועתיים של תחנה הישנה, אבל בו זמנית הוא נותן במה ל4 דמויות המצולמים, ולא פוגע לא בפרטיות שלהם ולא בכבוד שלהם. הוא מצלם אותם תמיד כשהם בתודעה, כשהם יודעים מה קורה איתם, נותן להם במה, נותן להם לספר את הסיפור, נותן להתחבר עליהם באמת למי שהם באמת, ולא לדמות קריקטורית של זונה מסוממת או בן אדם לא שפוי. אתם נכנסים ממש עמוק לסיפור של כל אחד. הסרט הזה הוא לא נותן גאולה או פתרונות קלים, אבל בו זמנית הוא כן מכוון את הדמויות לדרך חדשה, הוא נותן להם מין אור, הוא נותן להם כיוון, ורואים שם בשיחות בין דייב ליאנה למשל, שיחות לא מלטפות, לא מדברים אוי איזה מסכנה או משהו כזה. הוא מכיר בסיטואציה הקשה של, נגיד, של יאנה, והוא שומע ממנה רק האשמות על כל העולם, חוץ מלהאשים את עצמה, והיא מאשימה את המדינה ואת כל מה שזה. I used to be a prostitute for this country and I'm bitter. You got to quit being a victim. I call God, he say, I don't print money. Deal with the human beings. I go to human beings, they tell me deal with God. וזה דפוס מוכר אצל המכורים ואצל אנשים שנמצאים בקשיים כאלה, לראות את הבעיה בכל העולם, בכל אנשים חוץ בתוך עצמו, אבל דייב הוא לא מתפשר, הוא אומר יאנה, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך כבן אדם, אבל מה שאת אומרת, מה שאת עושה, אני לא אוהב. את צריכה למצוא נקודות החוזק בפנים, את צריכה למצוא על מה את יכולה להודות לבורא עולם, ומשם להתחיל לעשות שינוי. ובאמת בסרט, באינטראקציה בין דייב ויאנה, אנחנו רואים כמה היא פעילה, כמה היא עוזרת, כמה היא מנסה להיות אקטיבית ולצאת ממקום הזה. הפרשנות שלי המרכזית והביקורת שלי המרכזית של הסרט הזה היא כי הבמאי והמפיק הוא לוקח את 4 דמויות הוא מנגיש אותם לצופה, הוא נותן להם לספר את הסיפור מהילדות ועד ההווה, ומראה את התהליכים שהם עוברים לאורך תקופה ארוכה, ואז הוא מראה אותם באמת באופן אנושי, את העומק, והצופה יכול להתחבר אל הדמויות לא כמקרה, לא כבעיה, אלא כבאמת אנשים עמוקים עם חיים מאוד מורכבים. בסרט כן יש את המקום לשימוש, לאלימות ולכל הדברים האלה, אבל הם לא מראים את הדמויות בצורות מזעזעות. המטרה של הסרט לא היה להראות סבל, להראות אלימות, שאתם מרגישים שכל זה קיים, אבל בסרט עצמו, בדמויות עצמם, לא מראים לך את זה ממש ככה בפנים, אין פה זעזוע כדי לזעזע את
הצופה, אלא להפך, להתחבר כמה שיותר לאישיות של בן אדם, ולהבין את הרגשות, להבין את מה שהוא עובר באמת. אבל ביחד עם זה, כל הסרט עצמו הוא כן נותן לכם את הרגשה ואת המציאות האמיתית של תחנה, כל הקשיים וכל הזוועה שיש בתחנה. דייב למשל, אנחנו רואים שהוא לא סתם דמות שנותנת לינה, אוכל ובגדים. We open up at 9:30 in the morning to the evening, providing a place for the women to have a safe shelter where they can come and eat and drink and change clothes. לא רק דברים טכניים, אנחנו רואים שהוא כל הזמן באינטראקציה עם בנות שבאות שם לקבל עזרה, הוא כל הזמן בדיבור איתם, הוא כל הזמן בניסיות לתת להם כיוון, לתת להם זווית אחרת על החיים, לתת להם איזושהי תקווה. ובאמת, בסופו של דבר אנחנו רואים את השינוי של אולגה ואת השינוי של אוהד, וגם הסיפור של דייב עצמו, מהתרסקות טוטלית של כל המשפחה, של התרסקות טוטלית שלו בעצמו בגיל צעיר, הוא מצליח להתקומם, הוא מצליח לקום, לא רק לקום, אלא להיות דמות משמעותית עבור אנשים אחרים, עבור אנשים חלשים, ולעזור להם. זהו סרט של תקווה, זהו סרט שמראה כל מקום, ואפילו במקום חשוך כזה, כמו תחנה הישנה, מתקיים מאבק מתמיד בין טוב לרע, בין הרס לתיקון, שבמקום שנראה כמו גטה כזה, יש אור. ואני דוגמה אישית, בדיוק שהייתי במקום הזה הנורא, והייתי בתחתית הכי נוראית, היו שם אנשים שבאו לשם כדי להילחם על אנשים כמוני, ונתנו עזרה, ונתנו כתף, ונתנו טיפול, וזה היו הרבה אנשים כמו דייב, היו שם גם עובדים סוציאליים, הייתה שם עורכת דין בסנגוריה ציבורית, היה שם תוכנית עזר, היה שם חדר אוכל בחינם, בכל מהמקומות האלה זה אנשים, זה החיילים שבאים להילחם בחושך וברוע שיש בתחנה, ושמנסות לבוא ולהציל אנשים מהמקום הנורא הזה. להוציא משם את הנשמות האבודות. אני אחד בדיוק שיושב עכשיו מולכם, אני יצאתי מהמקום הנורא הזה, ובמלחמה נגיד עליי, הטוב ניצח. וזה מה שקורה בסרט הזה, ששם יש תקווה, יש מאבק ויש גם הצלחות. וזו הנקודה המהותית והעמוקה בסרט הזה. זה בדיוק ההבדל בין סרט הזה לסרט של פרח, שבסרט של פרח אנחנו רואים כמעט כל הסרט סצנות שימוש, דיבור מבולבל של ילדה מסוממת, ללא שום תועלת, ללא שום תקווה, ללא שום כיוון, אין שום משמעות למה שאנחנו רואים שם, חוץ מלהריש. חוץ מלזעזע את הצופה, שהצופה יסתכל ויגיד, וואו, כמה חיים נוראים. זעזוע של הצופה והעלאת סיכון של מצולמת בתחנה הישנה. וחלק השני שלי בביקורת על הסרט הזה הוא עוסק על אומנות ומקצועיות קולנועית של הסרט. מבחינה דוקומנטרית זה הסרט מהגבוהים שאני ראיתי לפחות. זה לא צילום ולוגי אקראי מהרכב, זה צילום מהרבה זוויות, בהרבה מקומות. ההשתלבות של מוזיקה והשירים, הדיאלוגים והמונולוגים של המצולמים, האור, המחשבה, איך שהסרט מצולם כולו, הוא פשוט מטריף את הראש. כל מיני תרגילים אומנותיים יצירתיים, כמו משחק עם החול על הזכוכית, כאשר ברקע שומעים את המונולוג ואת השיחה של מישהו מספר על סיפור חייו, אז אנחנו רואים על הזכוכית מצטיירת תמונה עם חול,
זה תרגיל יצירתי שהוא כל כך נותן למוח לפנטס ולעשות ויזואליזציה למה שנאמר. כל הסרט, כל הזמן בסיבוב, הוא עושה לך תמונות. הוא גם כן צולם בהרבה מקומות בארץ, הוא צולם בכל מיני משרדים מדיניים, הוא צולם במקלט של דייב, בתחנה. הוא צולם מכל מיני זוויות, ואני לא מקצועי בסרטים, אבל כאשר אני רואה, אני מבין שזה סרט שהוא פשוט עושה כזה רושם, שאתה רואה, מסתכל, ואומר, וואו, איזה יצירה, וואו, איזה מחשבה. אתה פשוט בהלם עד כמה יש מחשבה והשקעה אומנות הקולנועית הזאת, קולנועית של המפיק. אני הייתי פשוט עמום מההשקעה הגדולה הזאת. הוא צולם במשך הרבה שנים, והוא צולם עם תקציב מאוד רציני. גם כן הסרט הוא מציג כל מיני זוויות. הזווית של נשים שעובדות בזנות, הזווית של גברים אלימים, עבריינים לשעבר, עובדי מדינה, משרדים ממשלתיים. אתה רואה את הבעיה ואת המורכבות של כל הנושא הזה מהרבה זוויות. זה נותן לך פרספקטיבה רצינית. זה באמת עבודה דוקומנטרית שממנה אפשר להבין על מציאות המורכבת שקורית שם. ולא פשוט מישהו דופק בנקים מול המצלמה ותופס ראש ומתחיל לחפש מדבקה. זה לא הרמה הזאת, זה רמה פשוט שקשה להשוות וקשה לתאר. אז שוב, לסיכום של החלק הזה, הסאונד, המוזיקה, המונולוגים, הדיאלוגים, הזוויות של הצילומים, הרבה דמויות מעורבים, התקופה של הצילום, התקציב של הסרט, חשיבה קריאטיבית, וגם כל הזמן ברקע לחשוב איך לא לפגוע בפרטיות של אותם נשים, איך לא לפגוע בתהליכים שהם עוברים, איך להציג אותם ככה שזה יעזור להם, שזה ייתן להם להתקומם, לקום ולצאת במקום הזה. ובאמת, יאנה הייתה בכיוון ממש טוב, בחורה אחרת, היא כן הצליחה בסופו של דבר לצאת, ואני לא רוצה לעשות ספוילר, אבל סיפור הצלחה מטורף, אתם כשתראו, אתם תהיו בהלם לאן אפשר להגיע. זה קצת מתכתב עם הסיפור שלי, שגם מידע רחוב ונרקומן, הגעתי להיות בן אדם ספורטאי וכל זה, זה סיפור דומה כזה. זה פשוט אתה מסתכל, אתה מקבל השראה אמיתית. יש את כל החיים הקשים של תחנה, אבל הסרט מדבר על תקווה, והוא עוזר למצלמים להתקומם. באופן אישי גם התחברתי לסרט, כי אני בצעירותי, באותה תקופה שהייתי עבריין, הייתה לי תקופה קצרה שעבדתי כמאבטח באיזשהו מכון ליווי. באותה תקופה של שנות 2000, מי שזוכר, כל תל אביב, כל אזור התחנה, דיזינגוף, בן יהודה, כל הרחובות בחיפה. אתם ראיתם חצים כאלה זוהרים לדירות דיסקרטיות, איפה שהיו בנות, ובאחד מהמקומות מכוני ליווי כאלה, אני עבדתי כמאבטח, תקופה קצרה. התפקיד שלי היה זה להגן על בנות מפני לקוחות שיכורים, מפני התנהגות אלימה של האורחים של המקום. הייתי צריך בכוח לזרוק אותם, להוציא אותם. הייתי בן 23, הייתי בקשר טוב עם הבנות, צחקנו, והם סיפרו לי איך הם הגיעו. זאת אומרת, אני מכיר את כל הסיפור מבפנים, וגם כן יצא לי לשמוע ולהכיר אנשים שעסקו בסחר בנשים ברמה הכי גבוהה שיש בארץ, ובאחד הסרטונים הקרובים אני אספר על כל הנושא הזה של סחר בנשים באותם שנים. סרט כזה צריך להיות זה שמעלה מודעות לציבור, מראה את התמונה האמיתית של אנשים האמיתיים, וללא מניפולציות על הציבור, ללא מניפולציות רגשיות על הציבור, להראות תמונה אמיתית ובו זמנית מורכבת ועמוקה. היו גם כמה רגעים בסרט שהרגשתי חוסר נוחות איתם מסוים, אבל את זה אני משאיר מאחורי הקלעים, כי הדברים האלה לא פוגעים בעוצמה של הסרט, והביקורת והפרשנות שלי על הסרט הוא הכי חיובי, ואני מאוד מקווה שהציבור הרחב ייחשף לסרט הזה. בזמן שסיפרתי לכם על סרט הזה, על אנשים האלה ועל תחנה מרכזית הישנה,
אני כל הזמן חזרתי לאותה מחשבה שוב ושוב. הרי אני לא בן אדם שמסתכל מהצד. אני בדיוק אותו אדם שהסרט מדבר עליו. אני הייתי חסר בית ומכור לסמים קשים בדיוק בתחנה הישנה, בדיוק באותה תקופה כשהסרט הזה צולם. הצלחתי לצאת מזה, גמילה, שיקום, לימודים, עבודה. בניתי לעצמי חיים חדשים, חיים אחרים. ודווקא מהמקום הזה, ודווקא בגלל זה, אני לא יכול לשתוק כשדרי רחוב הופכים לקריקטורה. כשאני הבאתי ביקורת פומבית על עמותת עולם מלואו ומור שעל, נתקלתי לא בדיאלוג. קיבלתי לחץ, תלונות, איומים משפטיים, ניסיון להשתיק אותי ואפילו להפחיד. קיבלתי השמצות פומביות באמצעי תקשורת. והיום אני עומד אדם אחד מול מערכת עם משאבים ותקציבים עצומים. ובגלל זה פתחתי גיוס כספים לצורך ליווי והגנה משפטית. אם אתם חושבים שלקול של אדם כמוני שעבר את כל הדרך והצליח לצאת ממנה יש זכות להישמע, תעברו לקישור בתגובה הראשונה לסרטון ותתמכו. אחרי שצפיתי בסרט הזה, אני פניתי בעצמי לבמאי ומפיק לאילן אזולאי, וביקשתי ממנו רעיון קצר לעלות על כמה שאלות. אילן הסכים בשמחה לענות על כמה שאלות, והנה אני מציג לכם את הרעיון הקצר שלי עם במאי ומפיק של הסרט, אילן אזולאי. שלום אילן אזולאי, נעים מאוד, תודה רבה לך שהגעת להתארח בערוץ שלי, וכיף שאתה פה. תודה יבגני, כן, תענוג לי להיות פה ולראות את העבודה שלך, וכן, הגעתי מהסלון לפה, כדי שאני אוכל להיות פה איתך. אני שמח שהסכמת לענות על כמה שאלות לגבי הסרט, והשאלה הראשונה שאותי מעניינת מאוד, ואני חושב גם את הצופים, זה למה תחנה הישנה? למה נשים עובדות בזנות? איך הגעת, איך עלה לך לרעיון בכלל לצלם על נושא הזה? מה אתה קשור בכלל לכל הסיפור הזה? יש לי את כל הסממנים להיות דר רחוב בתחנה המרכזית. אני גדלתי עם משפחה שלא היה פשוט, בלשון המעטה, היה מאוד קשה, ובשנות ה-70-80 אבא שלי גם היה מפקד המשטרה ביפו. בשנים הקודמות זה היה האזור שלו, התחנה המרכזית, כשהיו עוד בתי קפה ואנשים עם מגשים של תה הולכים ונעליים ומשפחות וכאלה. החיים שלי בילדות שם באזור של התחנה, וזה היה מקום בית. עכשיו, שהגעתי בשנות 2009-2010, התחלתי לראות, מכיוון שהייתי עובד על סרט, על סחר אנשי בהודו, הגעתי לאזור התחנה ופתאום התחלתי לראות מה שמתחת היה לאף שלי להרבה זמן. לא חשבתי שאני אכיר את הדמויות האלה. אז הכירו לי את דייב, ומשם הכל, אני פתאום התחלתי להרגיש נוח. התחלתי להרגיש נוח בתחנה, התחלתי להרגיש נוח במקלט. כל ההישרדות, כל המקום שמחפש את התקווה. והמקום של דייב למשל היה מאוד חשוב לי, כי זה היה מקום שנותן אהבה ללא תנאים. אהבה שלא מבקשת שום דבר בחזרה. אני אוהב אותך, אבל לא מה שאתה עושה. היו לי כל מיני סיטואציות, איך שגדלתי, שיכלתי מהר מאוד להיות באזור של התחנה, אבל זה נס, וכשהתחלתי לצלם, לאט לאט אני כבר התחלתי להיכנס לגטו הפרטי שלי, להבין שאני בעצם, כן, אני מצלם את האנשים האלה, שלפני זה הייתי כמו הרבה אנשים רק רואים אוויר, לא רואים אותם בכלל. ואני הבנתי שאלה אנשים עם לב, עם תקוות, אמא, אבא, ילדים של מישהו. אמרת שהגעת מהרקע של דרום תל אביב ותחנה, והיה לך כל הסממנים כדי להישאר שם, אבל מה קרה מאז, מילדות? לאן הגעת? איפה אתה חי היום? מי אתה, אילן אזולאי? מה עברת? אז עברתי הרבה, כמו הרבה מאיתנו שאנחנו עוברים את החיים. אני גר בלוס אנג'לס היום, עברתי לארצות הברית בשנת 93. מוזיקה תמיד הייתה החיים שלי. בגיל 10 התוודעתי למתי כספי, והוא היה הדלת לתקווה שלי. אני חושב שחלק גדול מאוד זה בגללו. שהיה לי מודל
והיה לי מישהו שאני יכול להסתכל עליו. מאז למדתי בבית ספר אימון במוזיקה בישראל, ואחרי זה עברתי לארצות הברית, פתחתי חברת מכשירים, אפל מוסמך, באתי בחברות מידיה, תמיד צילומים, מוזיקה, למדתי בברקלי, בבוסטון, בית ספר למוזיקה. להתחיל את הסרט ממש כשהייתי עוד בבוסטון, הגעתי לישראל לביקור מולדת, ואז התחלתי לראות את הדברים, ואז, אוקיי, אני חייב לעשות את זה. אני הרגשתי קריאה, שאני לא יכולתי לשים אותה במילים, הרגשתי שאני חייב לעשות את זה. אפשר להגיד מהתשובה שלך שמתי כספי איכשהו השפיע על החיים שלך, על הדרך שלך בחיים, וגם על זה שבסופו של דבר הגעת למקום הזה לצלם את הסרט הזה, שאיכשהו מתי כספי קשור לכל אורך החיים שלך, מהתחנה, עלייה לחיים המקצועיים, ואז חזרה לתחנה בשביל לעשות סרט. אנחנו לא נפגשנו, זאת אומרת, אני הכרתי אותו מגיל 10, ותמיד הייתי, אתה יודע, גרופי כזה, הולך להופעות שלו ופוגש אותו פה ושם ושם ופה, בעיקר שם. ואז בתחילת הקורונה עזרתי אומץ והתקשרתי אליו והתחלנו לעבוד, ועשיתי לו 3 קליפים של מוזיקה רשמיים לשירים נפלאים, שהייתה לי הזכות ובכבוד לעבוד איתו ולהבין את החוש הומור שלו, ועשינו כל מיני דברים והכנסתי אותו ואת הבת שלו סויאן לפרויקט שבברזיל, להציל את יערות העד, וככה במשך השנים עד שהשבוע לדאבוני ולדאבוננו הוא עבר הלאה. השאלה הנוספת, אני ראיתי שהסרט צולם לאורך תקופה ארוכה, שהוא התחיל ב-2010 ואז נמשך. כמה סך הכל לקח לסרט עצמו עד לסיום שלו, כמה שנים הוא צולם, וגם למה הוא התארך כל כך? האם זה היה מההתחלה ציפייה שהסרט ייקח כל כך הרבה שנים? אני כשהתחלתי חשבתי, אני נכנס תוך שנה, אני מוציא סרט, בינג, באם, בום, בום, לא בעיה. אשר הסרט לקח 14 שנים לעשות. בסוף 2025 סיימתי אותו. וואו. והוא עשה הקרנת בכורה בינואר לפני חודש בניו יורק סיטי. כן, אני את 7 שנים הראשונות צילמתי והפקתי באופן אינטנסיבי. 2010 עד 2016-2017, אז הפסקתי ב-2016-2017, ואז חזרתי לסרט ב-2022. כן. ו3 שנים לקח לי לסיים מההתחלה, ומה שעשיתי עד אז, פשוט שמתי בצד. באתי עם עיניים חדשות, ועם לב חדש, ולראות את האנשים בלי הקשר הרגשי, זהו לקח לי את התקופה הזו 14 שנים, 14 שנים. כשאתה רואה אנשים לאורך זמן מאוד ארוך, ואת התמודדות שלהם לזמן ארוך, והשינויים והעליות והירידות, באמת זה נותן ערך נוסף לסרט הזה. ועכשיו לגבי השם, גטו הקדוש. למה קראת לו לסרט ככה, גטו הקדוש? מה המשמעות שאתה מכניס בתוך השם הזה? קודם כל זה הגיע באנגלית, Holy Ghetto. אוקיי, ככה זה אצלי, לא בעברית. אנחנו נולדים לסיפורים, אנחנו נולדים למשפחה שלנו. לכל אחד יש סיפור, אנחנו לא נולדים לסיפור שלנו, אנחנו נולדים לסיפורים של מישהו אחר, אנחנו מלמדים אותנו, אומרים לנו מה לעשות, מה לא לעשות, אנחנו טובים, אנחנו לא טובים, כן, לא, שחור, לבן, society, החברה, וזה נהיה בעצם, הרבה פעמים, הרי מה אתה רואה הרבה מה שקורה עכשיו? התפתחות התודעה, שלא נשבור את הגטו שלנו, את מה שהחזיק אותנו בקופסה הקטנה הזו, בוא נשבור את זה. וזה הגטו, אבל מה שקורה זה מאוד קדוש. זה הולי, למה? כי זה מה שאנחנו מכירים. זה הדבר היחיד שאנחנו מכירים. אנחנו לא מכירים משהו אחר. לקחת אומץ ולקפוץ לאש, למשהו חדש, למשהו שאנחנו לא מכירים, על מנת שנתפתח, זה מאוד מפחיד. אז יש פה את הדייקודומי, את הניגודים. עכשיו, אז זה מה שכל אחד עובר בסרט. מה שאני רוצה גם שכל אחד שמסתכל בסרט, שירגיש כאילו הוא שם. לכן גם הצילומים שלי הם יותר קרובים, מאוד בפנים שלך, מה שנקרא. כי אני רוצה שאתה תשכח שיש מסך, שאתה תראה. עכשיו, זה לא המצאה, זה לא השם שלי, זה יאנה נתנה את השם הזה.
וואו, ביליתי המון זמן עם יאנה, קריסטינה בסרט. המון זמן, בדירה שלה, בחוץ, וכשהיינו בדירה שלה באחד הפעמים, היא סיפרה, כמו שהיא מספרת, כמה קשה וכמה פה, ואיזה מדינה, ואיזה גטו זה ממש, אבל זה הולי גטו. בום, הכל ירד לי כזה, זה השם. והרבה אנשים ניסו להניא אותי מלהשתמש בשם הזה. מה פתאום, זה גטו, מה פתאום קדוש, באמריקה גם. אמרתי, לא. וזה אחד המסרים, עוד בנוסף לזה, להיות אותנטי ואמיתי לך, לי, לכם, לנו. כי כשאנחנו נאמנים, אנחנו מגלים את הקול שלנו ואנחנו נאמנים, הכל יבוא. לא צריך לרדוף אחרי זה. ואתה יודע, מי כמוך יודע. כמה אתה עברת וכמה אתה סבלת, ואני קראתי את הסיפור שלך ושמעתי את הסיפור, ולא הכרתי אותך עד לפני, פחות משבועיים. כן. ואני כל כך שמח לפגוש אותך, ואתה היית גם בתקופה שצילמתי את הסרט. היית באזור. אולי עברנו, אבל אני לא, אתה יודע. נכון. וזה גם היה מאוד מסוכן לצלם. נכון. אבל לא הרגשתי פחד. אני צילמתי הרבה מקומות אתה יודע, זה לא פשוט לצלם, אבל אני הלכתי עם ביטחון. הלכתי עם ביטחון והכל היה בסדר. היו פעמים שכמעט נתקלתי עם כל מיני דברים, אבל פעם הכל. אז מפה עולה השאלה הבאה, ועבורי זו שאלה הכי משמעותית, כי אחד שעברתי את החיים של דרות רחוב, של התמכרות לסמים קשה והזרקות ואלימות, בדיוק באותם מקומות שצילמת, וזה תואם לזיכרונות שלי. המקום הזה הוא עכשיו השתנה קצת, ועוד 10 שנים הוא ישתנה עוד, אבל אני זוכר את המקום ככה כמו שהוא היה בסרט, ואני חוויתי מלא אלימות, מלא זעזועים, מלא דברים. הכרתי באופן אישי חלק מהבנות שהיו בתוך הסרט, את רובם אני מכיר בפנים, ואני יודע שהרבה מהבנות היום לא בחיים, חלק מהם סיימו באופן טרגי מאוד, רצח והתאבדות ומשומנות יתר, ואני בטוח שלאורך 14 שנים, לאורך כל השעות הצילומים, ראית דברים מזעזעים, ראית איזשהו דברים שיכולים להביא לשוק את הצופה, אבל לפי הסרט שאני רואה, אתה נמנעת מלהראות דברים, איך להגיד, דברים מאוד סנסציוניים, טרשים כאלה, ופשוט הסרט הוא כן מראה את החיים המורכבים של התחנה המרכזית, הוא כן מראה את החיים הקשים האלה, אבל לא בתוך הדמויות המצולמות, לא בתוך כזה בקרוב שאתה צריך להזדעזע, אלא אתה צריך פשוט להבין ולהרגיש את האווירה. אבל האנשים עצמם קיבלו פרטיות, כבוד, במה, בתודעה, ואתה פשוט מתחבר ממש לאישיות של האנשים האלה. איך הצלחת להפריד בין שני הקווים האלה? כן, אז מבחינת צילומים צילמתי הכל. זאת אומרת, יש כל כך הרבה גם שלא בסרט, שאני גם לא הייתי מראה. יש הרבה צילומים. ורק בעריכה אני יושב ואני חושב, עכשיו תראה, זה סרט על תקווה. זה סרט על השתנות ועל התפתחות. תראה, אני לא רציתי שמישהו בא ופשוט רואה ונגעל, וזה מה שנשאר בראש. לא, אני רציתי להעביר את החוויה שאני עברתי, איך גיליתי שאלה אנשים. איך גיליתי שדייב, יאנה, אוהד ואולגה הם אנשים והם לא סטטיסטיקה. והיה חשוב לי להראות, לתת לאנשים להפעיל את הדמיון. אני לא צריך להכיל אותך בכפית. אני רוצה שתפעיל את הדמיון, כי זה משהו שצריך לחשוב עליו. ומה שאני רוצה שתראה, מה שאני רוצה שתראו, זה את האנושיות שבאנשים, את החמלה, את הדברים הקשים שהם עוברים. אז היה קשה, הייתי צריך להוציא בפינצט את הדברים, ולא להראות את הדברים של הפרטים. כי למשל, להראות מישהו מזריק. מספיק שהראיתי, יש סצנה אחת שאתה רואה, אני מדבר עם מישהי, אני לא רציתי לצלם אותה בפנים, אני אמרתי לה, אני לא מצלם אותך בפנים, היא אומרת לי, תודה רבה. אמרה לי, לא.
רק את הרגליים, וליד הרגל שלה יש מזרק. אתה מבין? זה הכל. כי זה לא העניין. זה לא העניין. העניין הוא איך הם מתפתחים או לא מתפתחים, מה קורה איתם, כי זה הסיפור עליהם. לכן גם אין פוליטיקה, לכן גם אין מה שקורה במדינה, בעירייה. לא מעניין אותי. לא מעניין אותי. זה לא היה נקודה. מה שהיה נקודה זה הם. הם עניינו אותי. ונתנו לי לצלם. עודה, שכבר לא איתנו, נרצחה, נתנה לי לצלם דברים. זה לא לעניין. יש קטע אחד, אני אגיד לך, שאני עומד בבניין רחוק, עמדנו שם, אני והצלמת, עמדנו שם כל היום. החלטנו לעמוד, לשים את המצלמה על הבניין, לעמוד שם שעות, שעתיים, 3, משהו יקרה. באה אחת הבחורות, עם לקוח שהוא מאזור התחנה גם, ונכנסים לבניין, ואתה רואה רק בחצי של הדלת, אתה לא רואה ממש מה קורה, אבל אתה מבין מה קורה. לכן גם לא הייתי צריך לטשטש שום דבר חוץ מפנים של מספר נשים שלא היו צריכות להיות שם. עוד שאלה שעניינה אותי, מה התקציב של הסרט הזה? מה הסכום של התקציב? וגם מאיפה המימון? איך מימנת את הסרט? איפה הכסף גויס? הטוטלי של הסרט זה באזור של $750,000. וואו. את רובו אני מימנתי. אני כשהתחלתי בבוסטון, זה כל מה שהיה לי, הייתה לי חברת מחשבים, וכל מיני דברים שעשיתי, ושמתי את כל כולי בזה. את כל כולי. זאת אומרת, אני ידעתי, כבר מאז אני שמחתי על הקדוש ברוך הוא, אבל לא בדרך שאני יודע שהכל יהיה בסדר. הדרך שאני ידעתי שזה אמור להיות ולהמשיך, כי הכל זרם חלק, כמו מרגרינה על לחם. מההתחלה, שהיה לי המנטור שלי, שאמר לי, לך תצלם, תעשה, אני פה יעזור לך. המנטור שלי היה אז בבוסטון, צ'יקו קולוורד, הוא פשוט ישב איתי חצי שנה, יום, על כל מה שהייתי מבין מהצילומים, ולימד אותי איך לעשות סרט, ואיך להסתכל על סרט, בסטודיו שלי בבוסטון. לא הלכתי לבית ספר לקולנוע. אז זהו, אני מימנתי את זה, 75% אני מימנתי באופן עצמאי, ואת השאר, הייתה לי מפיקה ב3 שנים האחרונות, executive producer, אני לא זוכר מה זה בעברית, מפיקה, שעזרה לי ותמכה בסרט ובסיום של הסרט. ותרמו, והרבה אנשים גם תרמו, למשל, חבר שלי, מוזיקאי נתן כהן, מהנשמות הטהורות, תרם את שיר הנושא, והוא הקליט הקלטה מחודשת של השיר בעצמו עבור הסרט. עופר מאירי, שמתחילת הסרט, מ-2010, הוא בזמנו נתן לי את השיר לישון בלי לחלום, שדנה ברגר שרה, ומרס לזר, שזה עוד בחור פה ב-LA, מאוד מפורסם, וזה ביחד יוצר את התמונה השלמה. אנשים שתרמו סטודיו, זמני סטודיו, עבודה צילומית, עבודות מחשב, כל מיני דברים שבמשך הזמן, וזה מתווסף, כי אתה יודע, אתה רוצה לקרוא מחשב, אתה רוצה להשיג שיר, כל הדברים האלה עולים. אז כל אחד תרם בעניין בזמן שלו. כמו שאמרתי, לא הייתה לי שום בעיה להגיע לאן שאני רציתי, כי בהתחלה חשבתי שאני עושה סרט על הנושא עצמו, עד שאני הגעתי לדמויות עצמם וללב שלהם, אבל עד אז הכל היה, איפה שרציתי להגיע למשטרה, לכנסת, לכל מקום, לא הייתה בעיה עד עצם היום הזה. מעניין אותי הכי הרבה מי הם הצלמים, כאילו שהיו איתך הרבה זמן והסכימו להיכנס למקום הזה כזה ולצלם, כי אתה החלטת על עצמך ללכת לשם ולצלם את זה, זה מקום שאתה מכיר, אבל עכשיו צלם, שצריך להיות במקום הזה ולהיחשף לדברים פרטיים, וגם לא לפחד אולי מהאזור הזה, כי בן אדם ממצלמה באזור כזה, זה קצת מסוכן, יש אנשים שלא כל כך אוהבים כשמצלמים. אז תסביר לי, תגיד לי, מי הם הצלמים? לפני מי הם הצלמים, זה הייתי צריך לחשוב, כי
באזור הזה במיוחד, כשצילמתי את אולגה במקומות אחרים, זה היה משהו אחר. אבל באזור של התחנה, ובמיוחד במקלט, המקלט מאוכלס על ידי נשים בזנות, ככה הן חיות, זנות וסמים. והיה חשוב, קודם כל לא יכולתי להביא גבר, עוד גבר. מהמזל שלי, או דרך זה, אני חברתי עם דייב, ישר מהר מאוד, הייתי במקלט יום יום. ובהתחלה אני הגעתי עם מצלמה ביד, אבל לא עובדת, רק מחוברת ליד שלי. כי מבחינה פסיכולוגית, אחרי כמה זמן זה נהיה חלק ממני. אבל להביא את הצלמים, אני לא רציתי להביא עוד גבר, ולא רציתי להביא אישה שהיא סטרייטית, שהיא הטרוסקסואלית. כי ממה שאני הבנתי, שאישה כזו פוטנציאל לגנוב לה את הקליינטים. אז אני בחרתי לעבוד רק עם נשים שהן לסביות, שהן מעדיפות נשים, כי ככה אני פותר את הבעיה. אין לי שום דבר, והן לא מחפשות את הקליינטים שלהם, ואישה לא צריכה לשאול את הצלמת, תגידי, את סטרייט, מרגישות את זה. אילן, ושאלה לדעתי שהיא הכי מעניינת, ובשביל שלא ישגעו אותי בתגובות, אז אני רוצה לשאול אותך, איך צופה ישראלי, איפה ומתי הוא יכול לצפות בסרט הזה? הוא יכול לצפות בסרט שלך? כן, אז אנחנו בתהליכים עכשיו של להביא את הסרט לישראל, אבל בינתיים אפשר ללכת לוובסייט של הסרט, ושם יש גם את הטריילר של הסרט, וגם אפשר לקרוא על האנשים המעורבים, ולכתוב, להשאיר אימייל ושם, ולכתוב לי ואני אגיב. וככה זה נשאר, אתם נשארים ברשימת תפוצה, ואתם תדעו כשזה מגיע לישראל, או אם זה מגיע לסטרימינג או דברים כאלה, אז כבר ניידע את זה. ומי שמגיע לדף, וגם הפייסבוק, או הדף בית, או הדף של הפייסבוק, או האינסטגרם, שזה הכל Holy Ghetto Film. Holy Ghetto Film בפייסבוק, אינסטגרם. אני אשאיר כל הכישורים מתחת לסרטון, כל הכישורים שחשובים לאינסטגרם, פייסבוק, זה בבקשה, כל הצופים, אתם יכולים לעבור, להכיר, לעיין, לראות ולעקוב אחרי הסרט, אחרי אילן, מה שקורה עם הסרט הזה. אילן, אני מאוד מודה לך שהגעת והתארחת בערוץ שלי. אני צריך להגיד, דיברתי הרבה על זה בסרטון עצמו, אבל אני רוצה להגיד שוב כבר לך בפנים שאני מאוד מעריך את העבודה שלך. אני הייתי מאוד שמח לראות סרט כזה חזק, כזה חשוב וכזה מראה את החיים המורכבים בצורה מכובדת, בצורה מאוד יפה, וגם אמנותית מבחינה קולנועית, על כמה שאני יכול לתת ציון ממקום הפשוט שלי, אבל גם מהמקום הניסיון האישי של החיים שלי, שאני הרבה מראה אותו בסרטונים אחרים בערוץ שלי, ורציתי להודות לך על העבודה הגדולה הזאת, העבודה הקשה הזאת, אני מאוד שמחתי להכיר אותך, ואני מקווה נשאר בקשר. בוודאי, תודה רבה, באמת תודה רבה. אתה יודע, שום דבר לא במקרה. איך שהתקשרנו, והזמן והתזמון שהתקשרנו, ולשמוע את הסיפור חיים שלך, ראיתי את הוידאוים שלך והכל, ודיברנו קצת, ואני באמת מעריך אותך, ותודה, ואתה רואה, זה תקווה. זה תקווה. אתה חיית את התקווה. פשוט מאוד. וזה מה שאני רוצה שאנשים יקחו מהסרט. בכל תחום, לא דווקא אנשים בתחנה, אנשים שקשה להם ביום יום בדברים אחרים. אז תודה רבה לך באמת, אני מאוד מאוד מודה לך. תודה רבה, הכל טוב אילן. להתראות, תודה. להתראות. איך אפשר לפעול בלי תקווה?